אה, זה סרט, איזה יופי. אוי, מה אתה אוכל? אני אוכל בינס בלחם. וואלה, בינס בלחם. תקפל את זה. רגע, בואו נראה. חבר'ה, מה שאתם רואים פה, זה ארוחת צהריים ממוצעת. פה במשפחת הקרקס. משפחת הקרקס. תראה, וואי, זה נראה טעים, מה טעים. וואי. חבר'ה, אם אתם טועים, איפה להשיג... אני לא יודע אפילו מה זה הדבר הזה. אוקיי. ג'ובי, אתה מבין למה הכנתי כל כך הרבה אוכל טוב בבית שלך? תראו איך זה מטפטף. איך זה מטפטף. כמו... תגיד, אתה מטפטף לתוך הקופסה, יא מגעיל? אתה... מה שקורה זה את הקרם הלבן שבא עם העוגיות שרועי קנה 500 בדולר שווה לתחת. אז פשוט האפגרייד, מי שלא מבין מה זה האפגרייד, אני מצטער. אתה פשוט לוקח חמת בוטנים מסוג קולטי, קרנצ'י, מעביר את זה על העוגיה כך שיוצר מרקם הררי, וזהו. אני משתדל לא להחליף את הטוקסידו.